ועכשיו למשהו, אני באמת, הדיון הבא, בוא נעשה אותו מאוד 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 בזהירות, כי מדובר על שברי שמועות וכולי. אתמול זה התפרסם פעם ראשונה בכלי תקשורת ערביים, היה גם דיווח של ירון אברהם, נדמה לי במאקו, בערוץ 12, על באמת על הדיווחים הללו. האם באמת אנחנו, האם יש אפשרות, אני, איך לומר בזהירות, תעזור לי חיים, תעזור לי, האם... אם יש התקדמות בנושא השבת עצמותיו של אלי כהן. שלום ליוני בן מנחם, יוני בן מנחם, מזרחן, המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ובאמת בוא נעשה את זה הכי צמוד לטקסט. בוקר טוב, רק לדייק אותך, מי שפרסם ראשון את הידיעה הזאת זה המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, בציוץ שאני עשיתי ממקורות של האופוזיציה הסורית, על הגופה של אלי כהן. אז אני מתנצל, בסדר, אני מתנצל, ואת קלוני... אין לי בעיה שתיתן קרדיט לכל אלה שעשו פולו-אפ, אבל... נכון, אז הנה, אז אני חוזר בי. הידיעה הראשונה היא שלכם, אני מתנצל, סליחה. בבקשה, ידידי. אז בוא תסביר לנו, מה אומרים כלי התקשורת האופוזיציונים הסורים? אז זה התחיל אתמול בציוץ של האופוזיציה הסורית, שטענה, ואנחנו צריכים לסייג פה את כל הדברים מאוד מאוד מאוד, כי פה מדובר בנושאים מאוד רגישים, היא טענה שארון קבורה, ארון קבורה ובו עצמותיו של המרגל הישראלי אלי כהן, כך הם טענו, אפילו הם טעו בשם הראשון, הם כתבו אדי כהן בערבית, אבל ברור שזה הכוונה לאלי כהן, מכיוון שזה המרגל הישראלי הכי מפורסם בסוריה. הם טענו שעצמותיו נמסרו למשלחת צבאית רוסית שעזבה את סוריה. כלומר, היא נסעה מסוריה לרוסיה עם הארון, עם העצמות של אלי כהן, לפי הטענה של אותו גורם באופוזיציה הסורית, והם טענו בעצמם שזה דיווח לא מועמד, והם בעצם מחכים כדי לאמת את העניין הזה. אז זו הייתה ידיעה ראשונה. אחר כך מתפרסמת ידיעה נוספת, באתר מוכר מאוד של האופוזיציה הסורית, ששמו אוריינט.נט, ושם מספרים סיפור על איכן קבורות כל הגופות של החיילים הישראלים בעשרות השנים האחרונות, ב-50 שנה האחרונות, בסוריה, באיזה מקומות, תכף אני אכנס לפירוט, אבל הם, הדגש הוא על כך שמי שמפקח על הדבר הזה זה גנרל מהמודיעין הסורי בשם אברהים חואג'ה, בהוראה ישירה של הנשיא בשאר אסד, ולפניו כמובן אביו חפז אל אסד, ומדגישים מאוד את התפקיד של בשאר אסד, בשמירה ובהנחיות שניתנו... אז רגע, אז פה התחלתי לחשוד, כמו שאומרים, הרי האופוזיציה הסורית רוצה לתקוע לאסד, אז היא בעצם אם אני מבין את הסאבטקסט שלה, אז היא אומרת שאז אסד, סליחה, הוא כאילו, לא רוצה להגיד את המילה הזאת ביץ', אבל כאילו הוא עושה מה שהרוסים אומרים לו, והנה הוא מביא לישראלים את הנכסים האדירים האלה. זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה לא רוצים לתקוע לו בגלל הרוסים, רוצים לתקוע לו בגלל ישראל. לא, ברור. הם רוצים, להערכתי, כן. קודם כל, אנחנו טכניקה נדבר על הפרטים עצמם, כי זה מאוד מעניין, ויכול להיות שהם גם נכונים, אבל אי אפשר להוציא מקרה לאפשרות, כפי שאמרת, שהם רוצים לתקוע את בשאר אסד, בגלל שהנה ישראל תוקפת מדי שבוע כמעט אתרים בתוך סוריה, ומשמידה ועושה כמו, כפי שהיא רוצה. אז איך אנחנו צריכים להתאז? אז אני באמת, אז יוני, אני שואל אותך, אז אולי באמת, זה באמת דיווח שהוא טוב, שהוא למד פה, לוחמה פסיכולוגית, נגד בשאר אל אסד, ואנחנו כולנו פה, אתה יודע, צריכים להיות מאוד מאוד זהירים. זה דיני... בוודאי, אבל לפעמים, אתה צודק, אבל לפעמים יש עובדות נכונות בשטח, שלוקחים אותם, העובדות הן נכונות לכשעצמם, אבל לוקחים אותם, יוני, ומתאים את, זה מה שנקרא ספין, כן? מתאים את זה לכיוון מסוים. למה לאסד בכלל לעזור לישראל? זאת בדיוק השאלה הגדולה, אם באמת, תראה, היו גם... לא, קודם כל הוא עזר בנושא של זכריה באומל, וחשבו שתהיה גופתו ולא הייתה. תראה, אני בדקתי את הנושא הזה לעומק אתמול, במשך כמה שעות, ודיברתי עם כל מיני גורמים. הגופה של זכריה באומל ז"ל שהוחזרה,
יוחזרה על ידי החיילים הרוסים שבדקו בשטח, אבל ברור, וגם מהדיווח הזה... ברור שזה משיתוף פעולה עם משטר אסד. נכון, עם משטר אסד, גם הדיווח הזה של האוריינט, תפה אם תיתנו לי לפרט, מסתבר ש... עזוב, נסיג במשפט, מה האינטרס? אף אחד לא מצליח להבין, מה האינטרס? תשמע, אולי פוטין מבשל משהו. יכול להיות, אני, התחושה שלי בכל מה שקשור בסוריה, שהרוסים לא אוהבים את האיראנים שם, ואיכשהו, אבל אני שוב, אני לא רוצה... מה זה לא רוסים? הרוסים הם גם בני ברית של האיראנים, בלי קשר לסוריה. אבל הרוסים, כמו שאמר צ'רצ'יל עליהם, הם אניגמה בתוך חידה, בתוך בבושקה, בתוך 1001 קופסאות, אז אתה לא באמת, והאינטרס היחידי שמעניין אותם זה האינטרס הרוסי, ואם הישראלים עושים להם את העבודה מול האיראנים... הרוסים מצילים את איראן מקריסה כלכלית. נכון, אבל מצד שני הם לא... כן, כן יוני. תראה, אי אפשר להתעלם מעובדה אחת, שפוטין יודע לספק את הסחורה ויודע לשלם. עכשיו, אתה יכול להגיד שהוא עשה אולי את העניין הזה של גופתו של זכריה באומל כמחווה הומניטרי, אבל מי שמכיר את פוטין יודע שאין ארוחות חינם. הוא בטוח קיבל משהו מישראל, ויכול להיות שהוא יקבל גם מכיוון שיש עדיין שתי גופות של שני הנהדרים האחרים, של יהודה כץ ושל פלדמן. טוב, ניסו להחזיר את יהודה כץ, אבל לא, לצערנו זה לא עלה יפה. יש עדיין שתי הגופות האלה, וכמובן הגופה של אלי כהן, שתשמע, אם הדבר הזה נכון, יש פה סיפור אדיר, מכיוון שאלי כהן הוא פשוט עשה צחוק מהמשטר הסורי, הוא ביזה אותם, הגיע לצמרת, והוא הביא מידע מודיעיני איכותי, שעזר לישראל במלחמת ששת הימים לכבוש את רמת הגולן. זה המשטר הסורי, זה המשטר הקודם, כן, אבל בסדר, גם כן היה בס. זה המשטר הסורי, זו הייתה הצלחה אדירה של המודיעין הישראלי, ואולי גם כישלון של המודיעין הישראלי. לא, אין בכלל ספק, לא רק זה, לא, גם ההצלחה במלחמת ששת הימים צריך להגיד, אלי כהן אחד הוא אחד המרגלים החשובים בהיסטוריה של המאה ה-20. והם הם בודקים, וזה ממי שמכיר סיפורי ריגול. יוני בן מנחם, אנחנו נמשיך לעקוב, תודה רבה ידידי. תודה לכם ידידי.